אז בוקר טוב, נעים מאוד, איזה כיף שהגעתם, וכמובן אנחנו מאחלים לכם מלא מלא בהצלחה בתחילת התואר, בתחילת השנה החדשה. אז אני אלה שקד, אני נציגה של החוג לניהול, ואנחנו נעשה קודם כל הצגה אישית של כל אחד מהנציגים. הם יענו על כמה שאלות שהכנו מראש, רק בסוף השארנו זמן לשאלות שאתם תציפו, אז תוך כדי תימנו ככה רק בשביל שנספיק באמת את כל השאלות וגם לתת לכם זמן בסיום. אנחנו קבוצה קטנה, אז זו הזדמנות גם להציף דברים שלכם, אז תנצלו את זה. וזהו, בואו נתחיל. אז בוקר טוב, אני אסף אורן, למדתי פה תואר ראשון במדע המדינה ותקשורת, ומיד אחרי זה עשיתי פה תואר שני בדיפלומטיה, שאני עכשיו השבוע הגשתי את הסמינר האחרון. תודה. ואני הנציג באגודת הסטודנטים של לימודי דיפלומטיה וביטחון, תואר שני, מדע המדינה תארים מתקדמים ולימודי עבודה תארים מתקדמים באגודת הסטודנטים והסטודנטיות. טוב, בוקר טוב לכולם. אני לילך, יש לי תואר ראשון פה באוניברסיטה בתקשורת, עיתונאות ומדעי האומנות, אומנות התיאטרון, אמרתי. זה היה ממזמן, ועכשיו אני עושה תואר שני במדיניות ציבורית. עכשיו מתחילה שנה שנייה, ואני חייבת להגיד לכם שאני מאוד מאוד מקנה בכם, שאתם מתחילים את התקופה הכי מטורפת של החיים שלכם. נעים מאוד, אני שי, שנה שלישית במדעי החיים ומדעי הרפואה, תוכנית משולבת. אני מיה, עכשיו בדיוק מסיימת תואר בפסיכולוגיה ובביולוגיה, דו חוגי פה באוניברסיטה, ועוד לא הגשתי את הסמינר האחרון שלי, יש לי עוד 3 ימים, וזהו. היי, אני עדן סנדרס, אני לומדת פה משפטים וכלכלה, סטודנטית לשנה ג' ואני נציגה באגודת הסטודנטים והסטודנטיות של הפקולטה למשפטים. היי, אני עידן ברנע, אני הנציגה של הנדסה רפואית. אני עכשיו מסיימת את התואר שלי, ושיהיה לכם מלא מלא בהצלחה. שלום, נעים מאוד, אני טלי ברלין, סטודנטית שנה ג' בר חוג לריפוי בעיסוק. שיהיה לכם מלא בהצלחה. שומעים? יאללה. בשלב הזה הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות זה בעיקר להסתכל על החיים שלכם עכשיו, כאילו מה הציפיות שלכם מהתואר, מה אתם רוצים להשיג פה, לאיזה מטרה אתם עושים את זה, אם זה לקריירה, אם זה מתוך עניין, ולראות איזה עוד דברים חשוב לכם לשמור ולעשות תוך כדי התואר, אם אתם אוהבים לעשות ספורט, או שאתם מנהלים זוגיות, או חיי משפחה, או תחביב כזה או אחר, לראות מה חשוב לכם וליצור כבר מההתחלה איזשהו לוח זמנים או סדר יום בשבוע שבאמת אתם שומרים על הדברים שחשובים לכם, כי רובכם מתחילים פה לפחות 3 שנים, שזה המון המון זמן וזה מרתון, אז חשוב לשמור על הכוחות. אוקיי, אז בהנדסה בעצם אין צורך להתכונן בכלל לתחילת שנת הלימודים. כשאני הייתי במצב שלכם, אפשר לומר, אני גם
התעניינתי באיך אפשר להתכונן, כל דבר שתעשו זה לא יתאים בכלל, כי כאילו החומר שאתם לומדים בתיכון הוא לא קשור בכלל לחומר שאתם לומדים באוניברסיטה, ואין דרך להתכונן לזה, זה גם זה צורת חשיבה ולמידה השונה. אז אם אני הייתי אתם, הייתי פשוט נהנית בחופש שנשאר. משהו, מיקרופון הזה עושה בעיות. חבר'ה, לא משנה מה אתם תכננים שיהיה בשנת לימודים, בלימודים שלכם, זה לא יהיה, לטוב ולרע. יהיו הרבה דברים שתחשבו, וואי, לא הולך להיות לי זמן פנוי, יהיה לכם זמן פנוי. יהיה לי עומס מטורף, יהיה עומס מטורף בדברים מסוימים ובדברים אחרים לא. זה מאוד מאוד תלוי איך אתם הולכים לקחת את השנים האלה. בגדול, אין יותר מדי מה לעשות הכנה. אתם יודעים את המערכת שלכם, יש סיכוי שתצטרכו לקרוא כמה מאמרים, אבל גם זה סוג של שקר אוניברסיטאי שעוד מעט נדבר עליו, סיפור עם המאמרים, זה משהו בפני עצמו. פשוט תגיעו לתקופה שונה ומיוחדת, אתם הולכים ליהנות ממנה, תזרמו איתה, הכל בסדר. אם בשבועות הראשונים לא תבינו איפה משלבים את החיים שלכם ואת הספורט שלכם, זה בסדר. אתם תבינו לאט לאט איפה אתם משלבים את זה, עם מי אתם יוצאים, מי החברים שלכם, ואתם תסתדרו. עכשיו, תהנו מהרגע. נשאיר אחד עצר ואחד עצרנו. אנחנו ניצג. אז נגעת בזה קצת. כמה זמן בעצם מהיום יום שלכם מושקע בלימודים? אתם מצליחים איתך לשלב, נגיד תחביבים, פנאי, חברים, משפחה, אוהבת לעשות ספורט? יש לי זמן לזה, אני אוהבת את זה. זה קורה בכלל? אני אחר. וואו. קודם כל זה מאוד תלוי בכם, וזה מאוד תלוי איפה אנחנו עומדים בזמן הסמסטר, זה מאוד תלוי באיזה תואר אתם עושים, אם אנחנו בתואר לאומנויות, או אם אנחנו בתואר למדעים מדויקים, או לפסיכולוגיה וכולי. והכי הכי הכי זה תלוי ביכולת שלכם לנהל את הזמן שלכם. יכול להיות לכם עמוס בטירוף, בלי זמן לאכול, ויכול להיות גם המון זמן פנוי באמת. כמו שנאמר פה, כן, אני מצטרפת להמלצה לדעת לתעדף את מה יותר חשוב לכם, מה פחות, ולראות איך אתם, באמת שמילת המפתח היא ניהול זמן. אם מנהלים את הזמן נכון, יש זמן להכל. באמת, עשיתי תואר וחצי בזמן הזה, פלוס עבודה במשרה מלאה, פלוס לגור לבד, פלוס לגדל גור כלבים, פלוס מה שאתם לא רוצים, פלוס אגודה, פלוס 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 תחביבים והכל ביחד. לקחת בחשבון שזה, אתם צריכים תמיד לוותר על משהו, איזה שעות שינה, אם זה לא ללכת למסיבה הזאת, לדעת תמיד מה יותר חשוב לכם ומה פחות, אבל יש זמן להכל. יש משהו להוסיף? אני גם רוצה. יש. אז אני רק אגיד ש... אז אני ממש תיעדפתי את הלימודים בעדיפות ראשונה כשבאתי לאוניברסיטה, ובשנה הראשונה אני לא הצלחתי לשלב עם זה, למשל עבודה, כאילו חייתי על חסכונות שעבדתי לפני כן. היו איתי כן חברים מהתואר שכן הצליחו לשלב שנה א' עבודה, זה, שוב, זה מאוד מאוד תלוי כמו שכבר אמרו כאן בתיעדוף של הדברים. שנה ב' וג' כן הצלחתי לשלב עבודה, וכל מה שקשור לתחביבים וחברים ויציאות, לי זה מאוד חשוב. אני כאילו מהרגע שהגעתי לפה לא ראיתי את עצמי מעביר את החוויה הזו של התואר, בלי יציאות וחברים ובילויים. והצלחתי, כאילו גם בתקופת מבחנים שהיא תקופה סופר עמוסה ולומדים מהבוקר עד הערב, אז כן, למדתי מהבוקר עד הערב, ואז הגיע הערב, אמרתי, יכלנו לקוט את הראש, כאילו. אז שוב, זה מאוד מאוד תלוי בכם ומה אתם מחפשים, אבל אם זה משהו שחשוב לכם, זה יקרה, והכל זה, כמו שאמרו, תיעדוף, סדר עדיפויות, ניהול זמנים, ותצליחו לשלב את זה. אני מצטרפת למה שאסף אמר, באמת מומלץ ללכת עם הלב שלכם, לא לשקוע לתוך הלימודים. נורא קל להיכנס לאינטנסיביות של התואר ולשכוח מעצמכם לגמרי, לתעדף את הלימודים במקום ראשון, על פני הבריאות שלכם, על פני התחביבים שלכם, ואני ממליצה לא לוותר על הדברים האלה. יש חיים שהם מעבר לרק תואר ורק לימודים, ותשמרו על זה. רציתי להגיד בהקשר הזה, כן מאוד מאוד חשוב,
או תכונה או יכולת מאוד חשובה לתואר, זה לדעת להסתכל קדימה, לדעת לא להיות ב, אוקיי, עכשיו אני כאילו לא חייב להגיש שום דבר, אז זה כאילו בסדר, אז אני אלך לים ואני לא אעשה שום דבר ולנה, ואז פתאום מגיע תקופת מבחנים ואני תקוע בחדר מהבוקר עד אמצע הלילה, כי לא עשיתי כלום כל הסמסטר. שזה סבבה אם עושים את זה במודע, אם זה מגיעים לתקופת המבחנים ורואים, אוי שיט, מה קרה פה, אז זה פחות סבבה לכם. זהו. מי שפה לומד הנדסה, אל תעבדו בשנים א' וב' והייתי אומרת אפילו בג' בתואר, אתם כאילו אי אפשר לשלב את זה בכלל. גם כשאני הגעתי, לא, בהנדסה דווקא אסור, כאילו הראש פקולטה אמר לנו בפתיחת שנה. אני לומדת משפטים, אז גם הופתעתי שהרבה סטיגמות על הפקולטה הן לא נכונות, אם מישהו פה לומד משפטים, וגם מהכמות אפשרויות שיש באוניברסיטה, מה לעשות, מועדונים, תאים, כאילו אני ממש ממליצה לכל אחד ואחד מכם לבדוק אם יש משהו שמעניין אותו, ולמצות את החוויה הסטודנטיאלית עד הסוף, ולהירשם ולהתנדב ולעשות, וזה באמת נורא כיף. אז רק להתחבר למה שעדן אמרה, אני החוויה הסטודנטיאלית שלי, אני הופתעתי ממש לחיוב, לפני כן שהגעתי אליי ואומרו לי טוב, תל אביב, לעומת באר שבע, כאילו שם כולם קומונה וארוחות שישי ביחד וזה, ופה אמרו לי כזה כל אחד לעצמו, אתה לומד או חוזר הביתה, כאילו, זה כל כך לא נכון וזה באמת תלוי בכם. לי היה חשוב לבוא לפה ולהכיר חברים, ויש פה אנשים שהם כבר חברים שלי 5 שנים, כאילו מהיום הראשון של הלימודים בערך, וזה באמת תלוי בכם, אם זה חשוב לכם, אתם רוצים את החברים, את החוויה הסטודנטיאלית שמעבר, אז גם להכיר אנשים וגם מועדונים סטודנטיאליים, אני לקחתי חלק פעיל מאוד במודל האום, שיש להם פה עמדה גם בדוכן ובדשא, אז אפשר להתרשם, וזה פשוט מילא לי את ה... באמת, את השנים האלה במשמעות, בהרבה סיפוק, אז אפשר לעשות הרבה דברים תוך כדי התואר ובזמן התואר, שהם לא רק הלימודים, ואם זה חשוב לכם, אז באמת יש מלא מלא אופציות. אני חשוב להגיד שבאמת כאן, אני לא יודעת איך זה במקומות אחרים, אבל פה זה באמת באמת יקום ויפול על כמה אתם תפעלו לטובת זה ואו לכיוון. אם אפשר בקלות להעביר את התואר בלי להכיר אף אחד, זה יכול ממש ממש בקלות לקרות, ואם זה חשוב לכם, אז זה כן מצריך איזשהו צעד, איזשהו מעשה, ויש מספיק מה לעשות. גם באמת יציין שאת כל התאים, המועדונים, כל ה, בעצם מסגרות שאתם יכולים להשתלב, גם אסף אמר אפשר לראות פה בחוץ באוהלים, וגם יהיה בפסטיבל פתיחת שנה חשיפה, וגם תמיד אפשר להיכנס לאתר האגודה, ולראות איפה אתם יכולים להשתלב שם. הלאה, איזה כיף, כנסו. יש פה מישהו מהנדסה? אז ברוכה הבאה לכל מי שהגיע, אנחנו נכניס אתכם כזה פנימה, קודם כל ברוכים הבאים לאוניברסיטת תל אביב, בהצלחה ענקית, אנחנו סופר מתרגשים בשבילכם. זה פאנל בעצם של נציגי ונציגות אגודת הסטודנטים והסטודנטיות של אוניברסיטת תל אביב, הם בעצם הגוף המייצג שלכם בתוך האוניברסיטה אל מול האגודה, אל מול האוניברסיטה. כל דבר, צורך, בעיה, שאלה, יוזמה שאתם רוצים, אתם פונים בעצם לנציג שלכם, אתם תכירו אותו כבר, אם עוד לא הכרתם. ענינו על כמה שאלות, אנחנו התחלנו בשאלות שהכנו מראש והנציגים היקרים שלנו עונים עליהם, בסוף יהיה גם זמן, אנחנו נעשה את זה קטן, בסוף יהיה גם זמן לשאלות שאתם תעלו. אז זהו, יש לנו מספיק זמן, יש לנו עוד 4 שאלות קצרות, ואחרי זה זה חופשי. אז תנצלו את הבמה הזאת באמת לשאול כל מה שיש לכם על הלב, חשש וכזה, אני בטוחה שיש הרבה
רגשות סביב זה, וזהו. שאלה חשובה, מה קורה עם כל חומרי הקריאה האלה? מה, צריך לקרוא את זה? מה עושים עם הדבר הזה בכלל? ספילרתי מקודם ואני, וואו, מיקרופון עובד, חבר'ה, חזרנו לזה, מדהים. ספילרתי מקודם ודיברתי על זה ממש לשנייה ואני אסביר. אוניברסיטת תל אביב ידועה בהמון חומרי קריאה. בואו לא נלחץ. הם מאוד אוהבים לתת לנו לקרוא, בפועל אנחנו לא באמת קוראים. עכשיו שלא יצטטו אותי פה. עוברים בכיתה, בשיעור, על החומרים, מדברים איתכם, וגם בזמן הסמסטר, גם אם אין זמן לעבור על החומר, יש לכם תקופת מבחנים לעבור על הכל כמו שצריך, לחזור על כל השיעורים ולהיות ערוכים למבחנים. אין לכם מה להילחץ. החומרים הם לא ברמה כזאת שאתם אמורים לקרוס. אתם כן צריכים להיות בשביל עצמכם על זה, מעודכנים, להבין את החומר, ואם יש לכם את האופציה כן לקרוא את זה לפני ולהגיע לשיעור מוכנים, פדלו, אבל אם לא, הכל בסדר. That being said, יש קורסים שחומרי קריאה לא נכללים בשיעור, שלא עוברים עליהם בשיעור, אני לא פה להלחיץ, גם מזה אין מה להילחץ, זה לא עכשיו ברמה של יש את הקורס בשיעור, ואז יש עוד המון חומרי קריאה שהם בהיקף כמו עוד קורס שלם, זה לא קורה, אם קורה לכם דבר כזה, תבואו אליי, פסיכולוגיה, נטפל בזה, סתם, כל אחד באמת לדבר על זה עם הנציג שלו ויטפלו בזה, אם באמת זה משהו חריג שחורג מגדר הנורמלי או הרציונלי. שוב, זה גם תלוי בכם, כמה אתם אוטודידקטים, כמה אתם צריכים את זה, כמה זה יעזור לכם, וכמו באמת, כמו שנאמר, אפשר בתקופת מבחנים. אני לא יודע להעיד על כל הקורסים, אבל אני יכול להעיד על הפקולטות שאני לומד בהן, של רפואה ומדעי החיים, שמרבית הקורסים מבוססים על איזשהו ספר קורס, אין קריאת חובה חוץ מזה, כלומר, הרוב בוחרים לא לקרוא את הספר, וזה בסדר גמור, רוב השיעורים מבוססים על הספר, כלומר, כל מה שאתם רואים במצגת זה פשוט מתוך הספר, אבל אני כן מכיר המון אנשים שלומדים בפקולטות שאני לומד, שכן משתמשים בספר בתור איזשהו חומר עזר לתרגול או ללמידה במהלך הסמסטר, ממש לא מומלץ, לפחות בפקולטה שלי, להשאיר את הספר לתקופת המבחנים. אתה לא תקרא 400 עמודים ב3-4 ימים, זה לא נשמע ריאלי. אז זה כן שיטה שאולי שווה לכם להתנסות בה ולראות אם אתם מסתדרים. הרוב המוחלט לא ממש אוהב ספרים ובצדק, למי יש כוח לקרוא את כל זה. אבל תנסו. אני ממש רוצה להתחבר לכל הדברים שנאמרו כאן ולהוסיף מילה נפלאה שנקראת סיכום. יש הרבה סיכומים בדרייבים של פקולטות, ואם אתם לא מספיקים לקרוא ואתם רוצים לבוא מוכנים לשיעור כמו שלילך אמרה, ואין לכם זמן לקרוא את כל המאמר, אז אפשר לקרוא סיכום ולבוא קצת מחוברים, אבל גם אם לא תעשו את זה, זה באמת לא נורא. אוקיי, זה עובד. מה הכי עזר לכם הראשונה של התואר שלכם? חברים שלנו. כן, חד משמעית. חבר'ה, מיקרופון. אני רק אומרת במשפט. החבר הכי טוב שלי, אני. לא, זה כאילו קלישה, וזה באמת, לא, זה נכון, זה נכון. אבל להעביר את התואר לבד זה קושי, זה אתגר, כאילו אפשר לעשות את זה, אבל זה לא כיף. אז זה לא כיף. אז באמת, וזה לא קשה גם לעשות חברים, כאילו זה נראה מה האוניברסיטה, כאילו כל אחד לעצמו כזה, כל אחד עם החיים שלו לפני, חברים מהבית, whatever, זה מאוד מאוד קל, אתם תראו שכולכם באותה סירה, אתם תתחילו שיעור ראשון ביום ראשון או באיזה יום שאתם מתחילים את הלימודים, תסתכלו ימינה שמאלה ותבינו שכולם באותה סירה, כולם באותו מצב, כולם רוצים להכיר חברים ולהעביר את התואר הזה בסבבה ובכיף, וגם לא רק חברים, גם כאילו להתייעץ עם אנשים על החומר, כאילו קבוצות וואטסאפ וכאלה, זה חשוב להעביר את זה עם אנשים, וזה נראה לי מה שעשה לכולנו, לא לרובנו, לכולנו, את התואר סבבה. אז אגב קבוצות וואטסאפ, וגם בהמשך למצאה הקודמת, כן, להיות אקטיביים בכל מה שקשור ליצירת חברים ולהכיר אנשים. אני לדוגמה בשנה הראשונה שלי, בסמסטר הראשון שלי, בכל שיעור ראשון שהיה, אז בסוף השיעור עליתי כזה למעלה וכתבתי על הלוח
כי שאלתי אם יש לנו קבוצת וואטסאפ, בקיצור פתחתי את הקבוצת וואטסאפ לכל הקורסים. אז כאילו נוצר מצב שכזה גם היה לי מלא מספרי טלפון של כולם, וגם זה החייה פתאום כזה את התקשורת בין, בין אנשים, גם לא בהכרח בקשר אליי, אלא אחד עם השני, מתוקף המצאות באותה קבוצת וואטסאפ באותו קורס. וזה גם כיף להתמרמר ביחד. יכולה להוסיף. אוקיי. אז מה שלי הכי עזר זה היה להתייעץ עם, עם, כאילו, עם שונים מעליי, כאילו בעצם זה לאנשים שיש להם ניסיון, הם עברו כבר את מה שאנחנו עתידים לעבור, והייתה מישהי שהייתה שונה מעליי שאני התייעצתי איתה כל הזמן, ורק אפשר לומר בזכותה אני עברתי את התואר. גם יש מתרגלים או מרצים, אוקיי, שהם ילוו אתכם לאורך כל התואר, אז שווה לעזר בהם גם ולשאול איזה קורסים כדאי לקחת, איך כדאי ללמוד, ותעזרו גם במזכירות של החוג, כי באמת שבלי המזכירות, אוקיי, במיוחד המזכירה של הנדסת תעשייה וניהול וביו רפואית שקוראים לה ורד, היא מושלמת ו תעזרו כמה שיותר פשוט. מאמן. אז מה היה לכם הכי כיף בלימודים? שלא היה לימודים. אני נגיד חנונית, אז לי היה הכי כיף שהיה לימודים. אני חייבתי ללמוד, אבל סתם, כל הפעילויות... כל הפעילויות מסביב, כל הדברים, אני חושבת שזה באמת גם ממש מוסיף. אני חושבת שהדבר הכי כיף בלימודים זה להגיד שאתה סטודנט. חבר'ה, זה עובד, אני לא יכול לבוא, אני סטודנט. בואי לארוחת שישי, אני סטודנט. כל דבר הזה אני סטודנט. זאת תקופה שאתם סטודנטים, וכולם צריכים לבוא לקראתכם, גם אם קשה, גם אם קל, לא אכפת לי, אני סטודנטית, חבר'ה, אני לא... וואי, מה יציאה בשישי למועדון? איי, אני סטודנטית, חבר'ה, אני לא יכולה להגיע. זאת תקופה, וזה בסדר, לגמרי. גם מקבלים את זה. חד משמעי. העולם יקרוס, ואתם תגידו, אתם תרצו את זה שלא ידעתם, כי זה נכבד. עכשיו, אתם צריכים להבין, זו תקופה שהיא בסופו של דבר כיפית, כי אם אתם רוצים שהיא תהיה כיפית, היא תהיה כזאת. זו תקופה שאתם באים ללמוד, לפגוש את החברים שלכם, לשבת איתם בשיעור, חצי להקשיב למרצה, חצי לא להקשיב, לעשות צחוקים, ליהנות, הכל טוב. אתם הולכים ליהנות ממנה. רק תחליטו שאתם הולכים ליהנות ממנה, ולא לבוא רק ללימודים. תבואו לכל מה שזה מביא איתו. את החברים, את האנשים, לשבת לקפה אחרי שיעור, יש מספיק דברים לעשות כדי להפוך את זה לטוב יותר. אני רק רוצה להוסיף, יש פה פשוט חלק שהצטרפו יותר מוקדם ולא היו בהתחלה. יש הרבה מועדונים וכל מיני מסגרות שלאגודה יש להציע, שבעצם ממלאים את הזמן ונותנים לכם איזשהו אקסטרה נופח כזה ללימודים. אז אמרתי, אני לקחתי חלק פעיל במועדון מודל האום, יש פה גם מועדון דיבייט, ויש פה הרבה מועדונים, חדשנות, יזמות, סלסה, כאילו באמת יש הרבה, זה כמו חוגים, אבל זה מעבר, זה ממש מועדוני סטודנטים, מה זה? כן, זה אותו. אז יש עכשיו בדיוק בחוץ, אתם תראו בדשא המרכזי מלא דוכנים עם כל המועדונים, וגם בשבוע הראשון ללימודים הם יהיו כאן, אז אם זה מעניין אתכם, מדבר אליכם, אז פשוט תשאלו ותתעניינו, וזה באמת נתן לי המון משמעות וסיפוק, והחווה הזו של התואר מעבר לחברים, מהתואר והיציאות והבילויים, לעשות משהו כזה, לקחת חלק, זה מה שאחרי זה הביא לי את העבודה באום שצריך לעבוד בה, אחרי סיום התואר הראשון לפני התואר השני, וזה דברים שמעבר רק לפן וחוויה, זה ממש גם מקדם לכם, כאילו זה ממש יכול להזניק קריירה לחלקכם, אם זה מה שמעניין אתכם, אז תתעניינו ותחקרו את זה, כי זה ממש שווה לעשות את זה, ממליץ בחום. שאלה אחרונה, את רוצה להוסיף משהו? קצר? כן, קצר. משהו גם שעוד לא כזה נאמר בפורום הזה, אני יכול לדבר לכם יותר יכול שפחות, עניין הציונים בהקשר של ליהנות מהתואר. אני רוצה להגיד, זה לא חוזר על עצמו התקופה הזאת של להיות סטודנט, נכון שיש חלק לוקחים לתואר שני, עושים דוקטורט, ממשיכים, אבל להיות סטודנט לתואר ראשון זה משהו כזה, שלא, תסכימו איתי שזה חוויה שונה קצת, ויש המון נטייה, אני יכולה לדבר בשם פסיכולוגיה, אני לא יודעת איך זה בשאר החוגים, אבל אני מניחה שבעוד חוגים מאוד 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 לשקוע ולהיות בחרדות מהציונים ולשכוח רגע מה אנחנו עושים כאן בעצם, ובסוף בסוף בסוף, אני מסתכלת עליכם כי אמרתי שאתם פסיכולוגיה, תיקחו את זה שאתם, בסוף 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 זה רק ציון,
ונכון שיש מטרות, וזה חשוב גם להיות על זה מה המטרות שלנו, בין אם זה תואר שני, בין אם זה קלינית, בין אם זה להיות פסיכולוג, פסיכיאטר, whatever. חשוב, לכל דבר יש פתרון. גם אם לא נגיע לממוצע שצריך, אז עושים ככה, אם לא ככה, אז ככה. אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה מהקבלה לתואר. גם להתקבל לפסיכולוגיה, יש 200 דרכים, אז לא הגעת לפסיכומטרי שצריך. אז אין לך את הממוצע בגרות שצריך. אז תמצא דרך, ותמיד יש דרך. ואם אתה לא מוצא, אז תדבר עם מישהו שיעזור לך למצוא את הדרך ולפתח לך את הראש, ולחשוב מחוץ לקופסה, אגב, בהקשר הכללי זה גם. אז לא להילחץ ובאמת, באמת, באמת, ליהנות מהזמן הזה, הוא לא חוזר. זהו. מהמם, אז אנחנו נמשיך אותך, יש לנו 5 דקות אחרונות לפני שאתם תוכלו לעלות שאלות. מהם המסרים שלכם לסטודנט או הסטודנטית? אז ציונים. המסר הכי חשוב שיש לי להגיד זה, קודם כל לא להתבייש לשאול שאלות, זה שיש שקט בכיתה זה לא אומר שכולם הבינו וזה בסדר לשאול, ואפילו מומלץ ורצוי, וגם לעזר נורא בחברים ללימודים וממש למצות את כל החוויה הסטודנטיאלית. אמרתי את זה קודם, אבל יש כאן הרבה נוכחים חדשים, אז אני אגיד את זה שוב, אל תוותרו על עצמכם. יש לימודים וקל להישאב אליהם, אבל יש את החיים שלכם, יש את התחביבים, את המשפחה, את החברים, עיסוקים אחרים שכדאי להתעברר, כדאי לעשות אותם, ולשים לעצמכם גבולות. שוב, קל להישאב לשעות הקטנות של הלילה, ולא לאכול כמו שצריך, ולא לישון כמו שצריך, וחבל, הבריאות שלכם חשובה, הרווחה האישית שלכם חשובה. אז תשמרו על עצמכם ותיהנו מזה. קצת להקליל, לא להילחץ מכל דבר, על אף שזה עמוס ומלחיץ. איזון, בדיוק. תודה. אז כעיקרון זה הדבר הכי קלישאתי שתמיד אומרים, בטח חלקכם שמעתם את זה כבר, אבל למידה זה דבר סופר אינדיבידואלי. לכל אחד יש שיטת למידה אחרת שטובה לו, יש כאלה ש... לומדים לבד, יש כאלה שלומדים בזוג, יש כאלה שלומדים בקבוצה, יש כאלה שרק רואים הקלטות ולא רואים לשיעורים. יש אנשים שאם הם לא באו לשיעור, אז הם לא יזכרו כלום. והשנה א' וסמסטר א', זה המקום שלכם לנסות, להתנסות, לעשות את הדברים שאתם אולי לא נראים לכם הכי אינטואיטיביים, ולנסות ולטעות, זה בסדר, כי הרוב המוחלט של הסטודנטים בשנה א', חווה כישלונות ואי הצלחות, וזה קורה לכולם. כולם חווים את זה, וזה בסדר. זה הזדמנות לראות מה עובד טוב, איך אתם יכולים לייעל את הזמן, איך השנים הבאות שלכם יהיו הרבה יותר כיפיות ואפקטיביות. אני ממשיכה אותו כי זה חשוב. גם העניין הזה שלכל אחד יש את הדרך שלו ללמוד, לגמרי אל תושפעו. אני, הדרך שלי הייתה ללמוד זה ללמד אחרים. אם לא היה לי להושיב איזה מישהו ולדבר אליו, לא הייתי מצליחה לעבור את המבחנים. מצאתי איזה מישהי שככה אהבה ללמוד. ככה היה לנו את השיתוף פעולה הכי מצוין. הכל בסדר, תנסו את הכל, זאת השנה שלכם לעשות את הטעויות. אבל הדבר הכי חשוב פה, תבואו לקראת אחד השני, אחד כלפי השני, כי אני אומרת את זה, היום אתם צריכים עזרה מסטודנט, ומחר הסטודנט הזה יצטרך עזרה מכם, זה בסדר, תבואו, כאילו יהיה מישהו שכותב סיכומים, הוא ייתן לכם את הסיכומים האלה, אבל אם כל השנה אתם תהיו באנטי לעזור אחד לשני, אז לא יעזרו לכם. ואם אתם מרגישים שיש קורס, וזה אני אומרת ספציפית למדעי החברה, יש קורס שפחות טוב לכם לשבת בו, ואתם יודעים שאם תשלימו את החומר אחר כך לבד בבית, זה גם בסדר לא להיות פיזית בשיעור שאין בו חובת נוכחות. תיעלו את הזמן, תבדקו מה נכון לכם, באיזה שיעורים שווה לכם להישאר ולהקשיב למרצה, באיזה שיעורים שווה לכם לשבת בבית וללמוד. ממש משפט, זה גם הרוב נאמר כבר, רציתי להגיד עוד משהו אחד, זה בסדר להתחרט, זה כזה עוד לא נאמר, זה בסדר להתחיל תואר, אני לי זה קרה לתוכן, ולהגיד, וואו, לא, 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 לא התכוונתי, לא מה שרציתי, אתה צריך אולי signed up for, לקחת צעד אחורה ושנייה עוד פעם, מחדש, אוקיי, לא זה, אז ככה, אני נרשמתי בהתחלה לסוציולוגיה, אנתרופולוגיה, ואחרי שבועיים הייתי בלום ועברתי לפסיכולוגיה, זה שנרשמתם לא אומר שאתם צריכים עכשיו לסחוב את זה 3 שנים, כאילו תעצרו רגע לפני אם הבנתם שזה לא בשבילכם ואף אחד לא יבוא אליכם ויעשה לכם לא, ואם כן, תלכו אותו עליי. אני רק רוצה להגיד משפט, אני חושב שלרכוש השכלה גבוהה זו זכות, כאילו זה נשמע הכי כזה לשעתי, אבל אנשים בעולם נלחמים ליטרלי כדי לרכוש השכלה גבוהה, אז זה באמת זכות, ולהיות סטודנט זו זכות. אני עכשיו מסיים את התואר שני, אני 5 שנים פה באוניברסיטה,
וזו תקופה שאני יודע בוודאות שלא תחזור על עצמה. כאילו, אני אומר את זה בצער, כן? כי נהניתי מכל רגע. ופשוט אתם הולכים עכשיו להתחיל את החוויה הכי כאילו מטורפת שתהיה. כל עוד תעשו את זה, כאילו, אתם, אם אתם באים לזה בגישה הזו, אז זה יהיה חוויה מטורפת ותיהנו מזה. מהמם. טוב, שאלות? רגע, נתחיל איתה. בעיית המיילים של אוניברסיטת תל אביב ידועה, הם מאוד אוהבים ספאם מטורף, שולחים דברים על כל דבר. לי, אני נותנת לך את העצה האישית שלי, אני פיצלתי, המייל של האוניברסיטה נשאר מייל לאוניברסיטה, והמייל האישי שלי נשאר בפני עצמו, ואני כל פעם משחקת עם זה, בגוגל זה מדהים, פשוט לוחצים על הכפתור וזה משתנה פשוט המשתמש, לא חיברתי. נכון, נכון, אני יודעת. אז לא חיברתי את זה למייל האישי שלי כדי לא לאבד משום אחד מהמיילים. לגבי המייל האוניברסיטאי, אין מה לעשות. כן צריך לעבור על המיילים ולשים לב גם לפי הכותרת מה רלוונטי ומה לא. אחד הדברים שנפלו אצלנו בתואר בשנה שנייה בתקשורת, הייתה משלחת. משלחת לעיתונאים שרוצים להתעסק בתחום הזה. נרשמו מתוך כיתה של 150 איש, נרשמו 19. היו 20 מקומות. מקום אחד נפל. רק אחרי שנסגרה המשלחת, רק אחרי שנסענו, אנשים סטודנטים אמרו, מה? איפה הייתה הרשמה למשלחת? איפה היה המיונים? וכולם אמרו, מה זה איפה היה? במיילים. היה מייל מפורט שיוצאת משלחת, ואם אתם רוצים להתמיין, ואם אתם עושים את התואר הזה, תירשמו. אשכרה היה, הייתה הקצאה ריקה שנפלה, כי אף אחד לא, כי, מה זה אף אחד? הרבה אנשים נפלו במיילים. אז כן לקרוא, והכי, הכי, אופציה הכי טובה, זה באמת, סיימתם עם המייל, הוא לא רלוונטי, למחוק. תמחקו, הכל בסדר, ואם משהו קריטי, אז תבקשו מחבר. ראיתי שהיה איזה מייל, אני לא מוצא אותו, תשלחו לי. אבל כן תעברו על זה, זה קריטי, זה חשוב. בכל הדברים שהרוב לא טובים, לא מעניינים, סליחה, יש גם דברים שהם יהיו מעניינים לכם. אני אשמח רק להרחיב ולקחת את זה קצת לכיוון אחר. יש פקולטות שיש בהן, בכל מיני קורסים, מטלות שבועיות וכל מיני דברים כאלה. והרבה פעמים באמת חלק מהדברים שמפציצים במיילים זה הודעות של מרצים על הקורסים שלהם. והרבה דברים וסטודנטים לפעמים מפספסים ומתפספסים כל מיני הגשות של מטלות מסוימות, והרבה פעמים זה גורם להם לפנות בכל מיני בקשות חריגות ולהיכנס ללחצים, כי או שזה עובד או שזה לא עובד ונופלים בין הכיסאות. לכן הדבר הכי חכם לעשות הוא לבדוק את המייל האוניברסיטאי כל יום. כל יום להיכנס, להתחבר פעם אחת, לראות אם יש מיילים מעניינים, לא, לא, להמשיך הלאה. אם תעשו את זה כל יום, זה לא יערם ל-30 מיילים, אף אחד לא מקבל 30 מיילים. כן, בדיוק. ובכללי לגבי מטלות, רק נקודה קטנה, ממש ממש ממליץ, למרות שזה הכי סטודנטיאלי לעשות ההפך, לעשות מטלות קרוב למועד שניתנות. כלומר, ניתנות, לשאוף, לסיים אותן כמה ימים אחרי שניתנות, ולא לחכות לדדליין של היום האחרון לפני הגשה, או שעתיים לפני שזה נסגר במודל. אבל זה יקרה, אז ניסיתי. כל ההודעות של צריך להגיש היום, מה עושים, מי יכול לעזור לי? יתרו. מאמן. כן, נגיד אצל במדעי החיים יש בדרייב, תשובות להכל. ממש. יאללה. אני חושבת שאתה תלמד את זה על עצמך, וזה גם תלוי קורס. יש מרצים שאי אפשר לשמוע אותם, לא כי הם לא חכמים, לא כי הם לא יודעים מה הם אומרים, כי פשוט לא כל מרצה, וזה בסדר להגיד, הדבר שהוא הכי טוב בו זה להרצות. יש מרצים שהם חוקרים מעולים, וחלק ממה שהם עושים זה גם להרצות, אבל זה פחות הולך להם, אז להקשיב להם לא יעשה עם חסכם.
אז ממש אינדיבידואלי, ויש מרצים שהם כאילו, אתה ככה, לא יכול להוריד מהם את העיניים, והם רק אומרים מילה, אתה מקשיב להם, אתה לא צריך אפילו לא לעבור על סיכום, לא לכתוב לו שום דבר, אתה מוכן למבחן. תלוי קורס, תלוי בך, תלוי מרצה, תלוי נושא, תלוי שעה ביום. אני רק אענה בקצרה, פחות למדעי החברה, כל מי שבמדעי החברה, לפחות מהניסיון שלנו, אנחנו פשוט באנו לשיעורים, ויש לך איזה סיכומים, ומסתכלים על סיכומים, אם בכל זאת אתה לא מבין ואתה רוצה להתעמק בחומר של אותו שיעור, אז אם כבר הייתי צופה בהקלטה אחרי, כדי להבין כאילו מה היה ולא לפני. אז הייתי בא לשיעור בראש פתוח, מקשיב, ואז מקסימום משלים אחרי מה שמפספסים. יש חוויה אחרת בכיתה מול מרצים. לא, השאלה. השאלה קודם כל אם יש הרצאות לחוץ על ההנדסה, אם יש הרצאות לראות, אם כאילו אני יכול לראות הרצאה מוקלטת. אז כן, כאילו... רגע, רק עם המיקרופון בבקשה. אין חובת הקלטות. אז זהו, שעכשיו נמצא איזה משהו חדש. כן, כן, אז זה מאוד תלוי קורס, אוקיי? אבל לרוב הקורסים יש בהשארת וידאו, בסדר? הקלטות קודמות, ואתה יכול לראות אותם אם אתה רוצה, אבל לפי דעתי עדיף כדאי כאילו שתראה את ההקלטה של המרצה שלך, אוקיי? וכאילו... יש קורסים שזה משמעותית שונה, נגיד בליניארית, אוקיי? יש מרצה, קוראים לו אלי להר, שהוא מלמד בצורה שונה לגמרי ממרצים אחרים, ומאוד מאוד חשוב שתהיה דווקא כאילו על המרצה שלך. וגם חוץ מזה, ברוב הקורסים יש הקלטות כאילו, כאילו שיוקלטו השנה בעצם. אז תוכל לראות כאילו אחרי ההרצאה את ההקלטה, או שתצטרף לזום בלייב אם אתה רוצה. מעולה. לך הייתה שאלה, נכון? בהנדסה. אז זה תלוי מאוד מה נוח לך, כי דווקא הייתי אומרת שבהנדסה אז מחשב הרבה יותר חשוב, כי מתכנתים הרבה. בנוסף, אז טאבלט, אני פחות הסתדרתי עם זה, אוקיי? זאת הייתה החוויה האישית שלי, אני גם, אני אגיד... רוב הסטודנטים, אבל מה הם? אני חושבתי שרוב הסטודנטים... לא, אז זהו, אז רוב הסטודנטים בשנה שלי, אוקיי? הם היו עם דף ונייר, הטאבלט זה נהיה טרנד רק בשנים האחרונות. זה אינדיבידואל? לא, נכון, אז אני אומרת את החוויה האישית... שלי, ואז אני מסבירה לגבי האחרים, אבל נגיד בשנתיים שמתחתיי, לכולם שם יש טאבלט והם מאוד מאוד נהנים ממנו, אז זה מאוד מאוד חוויה אישית. אני חושבת שכן כדאי לקנות טאבלט, אבל רק כדי להתנסות, ויש בו הרבה מאוד יתרונות שאין צורך עכשיו לצלם את הסיכום, ואתה יכול לסלוח, כאילו, זה יותר קל פשוט. אני חוזרת רגע למשהו שאמרתי מקודם, וזה דגש חשוב. באתם לאוניברסיטת תל אביב, בגלל אוניברסיטת תל אביב, וגם בואו, בגלל השם שלה. לאוניברסיטה יש שם מאוד מאוד טוב. אחת הסיבות היא שבחרתם באוניברסיטה הזאת, ולא אוניברסיטה שהיא פתוחה, שהיא לימודי ערב, שהיא לימודים בזום, בגלל הכיתה, בגלל להגיע פיזית ולהיות פה. התקופה הכי קשה של האוניברסיטה הייתה בקורונה. אנשים הגיעו לפה לא כי הם רצו ללמוד בזום, הם רצו את החוויה של לשבת בכיתה, לשמוע את המרצה, לשבת עם החברים ולחוות את זה. זאת חוויה שאסור לכם לוותר עליה, בטח לא בהתחלה. בהמשך אתם כבר תבינו לאיזה שיעור קריטי להיות מהדקה הראשונה, ואיזה שיעור אפשר למצוא דרך אחרת ללמוד אותו. אבל לפחות בתקופה הראשונה תגיעו לכל השיעורים, תחוו את המרצה, תבינו אותו, שהוא יראה אתכם. אין יותר טוב מליצור קשר טוב עם המרצה שלכם, כי אחר כך כשיהיו שאלות ותבואו אליו למשרד שלו ותשאלו, זה טוב שהוא יודע שאתם שם, זה טוב שהוא יודע שאתם מגיעים לכיתה ואתם מקשיבים לו. כן.
לא אפו. מה החששות שלך? זאת אומרת, אני רוצה שאני אדייק את השאלה שלך. לא, השאלה, סליחה, פסיכולוגיה בשורה ראשונה. עבירו את כוחו. אתה רוצה להגיע לשיעור ולסכם את המרצה? אני מנסה לדייק את השאלה שלך כדי לענות בעצמו. אבל שוב, זה מה שלי נוח לא אומר שלך אני נוח. מה את עושית? תגידי מה. בחוויה הכללית, הרבה עם מחשבים מסכמים. אני לא סיכמתי פעם אחת. אני לקחתי סיכומים שהיו כבר וסיכמתי אותם, נרקמתי אותם תוך כדי השיעור. זה אני, אבל כאילו, עוד פעם, למה אתה רגיל, מה עשית בבית ספר? הכי לא, אני לא יכולה שגר לרון. במחברות לא מספיקים לכתוב את המרצה. אני לא מצאתי אף סטודנט שהצליח בבית לכתוב את המרצה. בשנה א' אני עשיתי את זה. אם אתה רוצה לסכם, אז תקליט. עוד טוב איתי, אני אוהבת מגלדות. אז אני ידעתי לכתוב את הביד, אתה מבין זה למה זה כאילו... כן, אבל הספק כל מה שמרצה אמר בכתב יד. אבל את לא מתמללת אותו. רגע, שי רוצה להגיד משהו? הוא אמר מתוך 20 פתיחות, בשורה אבל שי, כדי שנצפיק עוד שאלות. אוקיי, אני רק אז אגיב. לא, תנסו אבל, כי צריך לשמוע בקטע. אוקיי, שומעים? כן. אוקיי, אז אני אגיב כאילו מה שנכון לרפואה במדעי החיים, אבל אני מניח שזה נוגע גם לשאר הפקולטות. אז כעיקרון באמת, לפטופ הוא די must have, במיוחד אם רוצים לסכם, במיוחד כדי לראות הקלטות וזה, ולעבוד לא רק בבית. אבל טאבלט בשנים האחרונות הוא... אני אישית לא השתמשתי, כי לי זה היה פחות נוח, אבל המון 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 סטודנטים משתמשים, וזה מאוד, כלי מאוד שימושי, הוא מארגן לך את הכל, אתה יכול לשמור שם את כל המחברות ולזיז ביניהם נורא במהירות, אתה יכול לרשום מכתב יד אם זה יותר נוח לך, ולהשתמש בזה במקום מחברות. ואצלנו בפקולטות מעלים לכל שיעור תמיד מראש את המצגת, וזה יתרון מאוד מאוד גדול שיש לטאבלט, גם למחשב נייד, אבל אתה יכול לרשום מכתב יד. אז אתה יכול להוריד לאייפד או לטאבלט את המצגות, ואז לרשום את ההערות שלך, במקום לסכם בדיוק מילה במילה מה שהוא אומר, את ההערות שלך על הדברים שהוא אומר. אם הוא מוסיף פרטים, הוא אומר זה לא רלוונטי, זה כן רלוונטי, לסמן לך מה כן רלוונטי, מה לא רלוונטי, וזה יתרון מאוד גדול שיש לטאבלט, על פני לפטופ, על פני מחברת. כן. עדן, רק אם... זה נורא נורא משתמש. אם את רוצה לכוון למאה שלה, תביא את כל החומר, אז כן. אבל הם לא משנים יותר מדי, משנה שהם לא הופכים לך מבחן יותר. הם גומרים לך מה הרעת. שאלות שאלות. כן, יחד עם זאת, כאילו יש... גם זה בדרך כלל חומר חוזר עצמו, אבל יש סיכוי שפרק מסוים מורידים, פרק מסוים שמים עליו יותר דגש, אבל לקראת המבחן הוא צריך לתת לכם הכוונה מה הולך להיות. כן, אתה מסמכי עיוור על הקלטות של שנה שעברה או... לא להתענן? עיוור לגמרי בלי לבדוק איך התקנו את החומר או לא. את יכולה להיעזר בסך האזן. תגידי, אוקיי, זה הקורס ו... מיילים וזה. אבל לקורס, יש בדרך כלל אורך קורס מאוד אחד, ו... כן. שאלות נוספות? יש לי רק משהו להוסיף על זה. קצר. יש לנו עוד שאלה ואנחנו כבר מסיימים. אוקיי, רק בנוגע לזה, יש דבר שנקרא שחזורים, לא יודע אם שמעתם על זה. שכן, הרבה פעמים יש שאלות משנים קודמות ואפשר, כדאי ללמוד אותן למבחן כי ייתכן שאותן שאלות יפיעו, אז כדאי ללמוד את זה. כן. כמה זמן פנוי לכל שעת סיעור בשבוע? כמה זמן פנוי לשאר דברים זו הייתה שאלה על זה, נכנסת בטח בחלק השני, אבל תעשו את זה קצר. אז מילת המפתח זה שזה תלוי. שומעים? כן.
שזה תלוי. זה תלוי באיזה תואר את לומדת, זה תלוי בך בסדר עדיפויות שלך. אני לומד מדעי החברה, כאילו, בוא, אם נעשה הכללה גסה, נכון, מקצועות ריאלי מול אומנים, אולי אפשר להגיד? כן. יש מקצועות שהם באמת הרבה יותר קשים ודורשניים, אינטנסיביים, ויהיה פחות זמן. ויש מקצועות, למשל האומנים, אנחנו למדנו תקשורת מדעי המדינה וקולנוע ודברים כאלה שהם יותר רכים, יש יותר זמן, זה כאילו פשוט אובייקטיבית, התואר הוא פחות דורשני. וכן, אם זה בעדיפויה שלך, יש זמן לחברים, לספורט, לפנאי, לבילויים, ליציאות. לי אישית זה היה מאוד מאוד חשוב, והקפדתי לעשות את זה גם בתקופת מבחנים, שזה שיא העומס ויש מבחנים יום אחרי יום. אני למדתי מהבוקר עד הערב, בערב עלה ליד כאן, יצאתי כאילו לבלות. וזה היה אני, וזה מאוד תלוי, אבל למי שזה חשוב, אז הוא עושה את זה, כבר יהיה זמן. אני שנייה מוצאה את ההפרדה של האומני ריאלי. חבר'ה, לשפיות שלכם, תשלבו. שלא יהיה מצב שאתם רק לומדים. אם למדתם כל היום, זה בסדר בערב, שעה, לנשום אוויר, לעשות ריצה, ללכת להתאמן, להיפגש עם חבר טוב, תהנו מהתקופה, שזה לא יהיה מצב רק לימודים. בשבילכם, בשביל שזה יהיה כיף. גם אם יש לכם עומס מטורף, אז או שתקומו מוקדם יותר ללמוד, או שבבוקר תעשו משהו ואז תתחילו את הלמידה, תשלבו. מהמם. אני רוצה רק להגיד לכל מי שלא היה כאן, ובזה שנייה לסכם את זה, אנחנו עדיין פה עם מישהו שאלות, אפשר עדיין להגיד לנו וכו'. אל תלחצו, יש לי פגיעה בסמסטר א', שנה א', או בכללי בשנה א', נורא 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 להילחץ, וזה כאילו כמו כזה מסך שחור שיורד ואז הכל נראה לתרומה זה. שנייה, אם תצאו מפה ותזכרו את המילים שלי איפשהו באמצע סמסטר, אני עשיתי את שלי. אז אני פשוט מקבלת ככה בהודעות מסטודנטים אחר כך של לחץ, לחץ, לחץ. אז כשאתם מגיעים לנקודה הזאת, תזכרו ממש, תזכרו ממה שאמרתי ותנשמו רגע, תזכרו שהכל בסדר, אתם בסטארט החדשה, אתם עובדים, איך אתם תתנהלו בה הכי טוב בתוך הדבר הזה, מה נכון לכם, מה לא, והכל באמת יהיה בסדר. מהמם. אז תודה רבה רבה שהשתתפתם. כל הכבוד לנציגים שלנו. שיהיה לכם שנה מדהימה, ובאמת... ברור, רגע, רגע. ברור ש... מה ברור עכשיו אצל יבורות? שיהיה לכם מלא בהצלחה, תהנו מזה ותנצלו כל רגע. יש לנו גם מסיבה אחר כך ויש עוד מלא תכנים, יש לנו פסטיבל פתיחת שנה, יש מסיבת פתיחת שנה, יש את המועדנים, יש את התאים, יש אינסוף דברים, יש לנו פה את המנחים המעממים. אז תבואו ותראו, וגם דיברנו על המיילים, אז יש מיילים מהאגודה, תסתכלו מה קורה, יש ניוזלטר שבועי. חשוב לנו להיות פה בשבילכם, אבל גם אני יכולה להגיד לכם ברמה האישית, אני חושבת שכולם תתחברו, זה יהפוך את השנים שלכם להרבה יותר מדהימות ומשמעותיות. אז אם יש שאלות עוד, אנחנו עדיין כאן עם החולצות, חפשו אותנו, וגם בתחילת שנה, חפשו מי הנציג שלכם, תפנו באמת בכיף ובאהבה, וזהו, ותיהנו מלא, ושיהיה מלא בהצלחה.